אז כשהגעתי לישראל למעצר, ידעתי שאני לא בשנייה הולך להשתחרר, אבל לרגע לא חלמתי שזה הולך להיות 3 שנים. כזה ארוך. כן. אחרי 9 חודשים אתה אמור לעלות לעליון, והעליון אמור לעשות איזושהי בקרה ולהגיד למדינה, זה לא בסדר. כן. פעם ראשונה אני עולה לעליון, אחרי 5 חודשים עולה עוד פעם לעליון, כל פעם ב5 חודשים מעריכים לי, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. והגעתי להערכה שמינית, תשיעית בעליון, וכמעט איבדתי תקווה כזה שהם ייתנו לי לצאת מפה אי פעם. אבל הייתי מספיק חזק מנטלית בשביל להגיד לעצמי שאני סתם אומר את זה. כאילו, שאין דבר כזה, לא לצאת מפה. כלומר, עלתה המחשבה? אבל... כל הזמן הייתה דומיננטית, כאילו, הרגש אמר לי, כאילו, הם לא ייתנו לך לצאת מפה, הם לא ייתנו לך לצאת מפה, נקודה. אולי עוד 30 שנה, כשאתה לא מהווה שום איום ושום דבר. כן, שאף אחד לא זוכר אותך או מכיר אותך. כן, היה את המחשבות האלה, וזה... רק הרציונל שלי עזר לי להתגבר עליהם.